מוישה. כאן, אינדלה, כאן. מה אתה עושה שם על העץ? מה, שמה לך, הנה קוקיה? זה בעלה שלה, אינדלה. איך לעשות משהו עם העץ? שלי, אדון קליינפלד. מה שם העץ שלי, אדון קליינפלד? איך הגברת בלום, הבלתי אותך? אתה בטוח שהיא כבר מספיק מתנדדת? כן, כן, הוא אמרת לך, אחרונה, אני ממש כבר מנהיה לשקור. אני הייתי רוצה שאדון קליינפלד יהרוס אצלי קיר קטן מסוים. ורדי, ורדי? ורדי, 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 ורדי. אם היא הייתה אומרת לך להלל, גם כן היית מהלל? יש! לדעתי, חבר'ה בגילנו לא בשלים לאהבה ממש. אבל למה אני לא גדל? מה אני אעשה לא נכון? מה? זה הבחור, עוד מעט. פקה פקה. לי קוראים אהרון. אני אהלי. בעניינים האלה הם חברים. אם תחכה כמו לאמא, אני תשאר בסוף עם הפה פתוח ככה, ב... אבא, די עם זה כבר. כשילדים רואים דברים כאלה ישר. קראנו ספרים, לא, אנחנו לא אוניברסיטה. יכול להיות שאנחנו לא חכמים מספיק בשביל להבין את כל מה שקורה לך. להשתדל, אנחנו משתדלים, אהרון. כשאני אהיה גדול, אני אגיד לעצמי כל בוקר, I'm playing, I'm jumping. כדי לזכור, פשוט כדי לזכור.